אז רק אני אדבר. לא, אני לא רוצה שגם ישמעו אותך, מה זאת אומרת? זה ביני לבינך. אבל אני לא יכול לתת לך לשמוע עצבנית חיים שלי. אני לא עצבנית, הכל בסדר. אמרת לי את עצבנית ואת בחיים לא אומרת הכל בסדר. בקטנה אני עצבנית, בגלל מה שאתה אמרת ובגלל מה שאני יודעת שאתה מרגיש וחושב. זה מעצבן אותי. לא, מה שאני מרגיש וחושב... אתה יודע, כאילו, אתה... עזוב, נו, גם לא רוצה להשתמש בכל מיני מילים. תשתמשי. לא בא לי, לא רוצה. זה המקום. לא, זה לא שום מקום, מה לא ברור, מה לא מובן. למה אני צריכה לדבר כל הזמן ולהסביר את עצמי, מה לא מובן, אני לא מבינה. לפעמים את מתעצבנת אבל סתם. נכון. אני מודה. כן, אבל לא בא לי לתת לך יותר יחס, אז אני אתן לך יחס לפעמים. לא בא לך, לא צריך, די. זה מה שמוזר לי, כן. מה מוזר? לא יודע, כן. מה כזה קשה לקבל יחס? אנחנו גם בבית כזה, אתה יודע, זה לא... כמה אני עם כולם. אבל לא כזה, מעניינים אותי, ואני כל היום איתם. מהבוקר עד היום. משגע. מה משגע, אביחי, שיש אנשים שאני לא יודעת מה, יותר חסומים ממך, שאתה בא הכי נקי שיש ואני לא. אז אני בא הכי נקי שיש, בסדר. אני בא נקי הכי שיש, אבל עם הכי הרבה שריטות שיש. בסדר, גם אני. אז אתה קובר את השריטות האלה, ואני תמיד אצלי. זה גם לא קשור אליך, זה עם כל אחד בתקופה האחרונה. ופה עוד על אחת כמה וכמה, נו. כן, אבל דווקא אנחנו התחלנו במקום נקי. אבל משתנו, אני מרגיש, לא... בסופו של דבר, גם כל אלה שנגיד, זאת אומרת, כאילו, זה לא עבד איתם. יש לך כל בלילה של העגלה והבטריות. לא היית נקייה בחוץ, זה גם. ברור. פה כבר אחרי 3 שבועות. תקשיב בבקשה לחדר האח גדול. פה אחרי 3 שבועות, כאילו, אתה כבר נקי. מה? פה אחרי 3 שבועות כבר, זה באיזשהו מקום נקי. בוא נצא לדבר בחוץ. כזה בא לך לדבר בחוץ, מאמי? אתה לא רוצה שאני אשן ככה, נכון? אז קום, אני לא רוצה לדבר פה. טוב. לאן את יוצאת? לחצר. לא יוצאים לחצר, מה בעיקר? יש שם 2 שמיכות. בלי נעליים. וואי, וואי. נו, תראי עכשיו, תראי. תראי מה זה. שוקעת. איזה אור חזק, כאילו אני באצטדיון. לא תוצא ממשהו מיוחד. פשוט זה מבאס אותי כל כך לשמוע את זה. זה מבאס אותי. כאילו, ברמות, אתה לא מבין כמה. אז אל תשאלי תורנה, תשאלי אותי. מה זה אל תשאלי תורנה? אתה הולך וכביכול מדבר איתה. בוא, עם כל הכבוד, סבבה? גם לא דיברתי איתה, זה היה כזה ממקום של בדיוק כשקמת, הלכת בעצבים. תקשיב, זה לא שהיא באה אליי. אני אמרתי לה, נכון, הוא אמר לך משהו, ואל תצפה שאורנה תסתיר ממני או שתסתיר ממך, כי זה לא פייר מהצד שלנו לעשות לה את זה. אבל גם כשאני דיברתי עם אורנה עכשיו, זה היה כזה...
אני לא קמתי בעצבים, אני קמתי לשתות או ולא לצחצח חזרת. שיניים, ולא חזרתי, כי אתה התחלת להציב עובדות, שזה הדבר שאני הכי כאילו מנסה להתרחק ממנו איזה עובדות בשנה. עשיתי? בצחק, הקיצות האלה, אם ייכנסו דיירים חדשים, אפילו לשבת איתם, את לא תשבי. אני שונאת את השטויות האלה. הרגע, וצחקת, אמרת אני אשב עליהם. נו, ברור, בסדר, אז לא היה לי סבלנות לחזור. בסדר, נו, אני זורמת איתך, לא היה לי סבלנות לחזור. אז את זורמת, ואז מצד שני את לא חוזרת, אז זה נראה שאת לא זורמת באמת. ומה זה הקיצות האלה? זה הומוריסטי, כאילו אם זה גם לא נוח לך, אז מה כבר את רוצה כאילו שאני לא אדבר איתך בכלל? לא, גם שאתה אומר, אני לא זוכרת מה אמרתי, אז אתה אומר, אם זה מה שיקרה, אני אקלל אותך. מה זה הדיבור הזה? לא אמרתי שאני אקלל אותך, אמרתי שאני לא אתחיל לקלל אותך עכשיו. זה היה על זה שחיבקתי אותך, ויצאת עליי. וגם עם הצבת עובדות, תירגעי כבר, מה, את רצינית יעני? לא תשתי את העין על זה, לא זה, לא זה, יש לך הרבה יציאות כאלה. נו, אז מה? מה זה, אז מה? מה זה, אז מה? זה מפריע לך? כן, זה מעצבן אותי. צריכה ששמעו שאתה מציב לי עובדות בטח. הגזמת. מה זה, אז מה? חולה, יש לך טון האגו. יש לך בעיה עם זה? אז תגידי לי, יש לי בעיה עם זה שאתה מציב לי עובדות. אבל אתה יודע את זה, נו, מה, אתה טיפש, אתה כזה חכם ואינטליגנט, אתה רואה על מבט אחד אצלי. אני צריכה להגיד לך. בסדר, זה מציב לך עובדות בדברים מסוימים. אבל אתה לא יכול, אנחנו לא במקום הזה, אתה לא יכול. אנחנו במקום הזה, אנחנו פה, אין לנו מה לעשות. לפעמים זה יהיה בהומור, לפעמים זה לא יהיה בהומור. תקחי את הדברים שהם בהומור. אני בדרך כלל גם לא חוזר אחרי דברים שמציקים, אבל אם כל דבר קטן כזה יציק לך, אז כאילו, אז מה תעשי בסוף? תשמע, אנחנו מתעסקים פה בחרה כי אין הרבה ברירות, נכון. אז ברור שמן הסתם שכל דבר קטן שלא נשמע, אז מבחינתי ישר אני מנפחת את זה, כן? אם זה היה בחוץ, יש מצב שלא הייתי שמה לב לזה אפילו, אבל פה אין הרבה מה לעשות, זה כמו שמקודם אורנה אמרה, איך התעצבנתי על דן שהוא הלך ואכל עם שני, אחרי שהוא הסביר את עצמו איזה מטומטמת יצאתי, אני כל כך מתחרטת על זה שהתעצבנתי עליו. אז ניסיתי לנחם אותה, אמרתי לה, תקשיבי, אין לך מה להתעצבן או להתאכזב מעצמך, אין פה במה להתעסק חוץ מבעצמנו אובר, ובמי שהכי קרוב אלינו אובר. אז לא נורא אם התעצבנת על דן, קורה, מה? זה בסדר, במה תתעסקי אז? אמרתי לך, לפני שנכנסתי לפה, מישהו אמר לי, תריבי פה על הקלמנטינות, אז כאילו, אני לא רבתי פה פעם אחת על קלמנטינה. לא, אני נותנת לך עכשיו כאילו דוגמה. אני הבנתי שיש דוגמה, אבל זו דוגמה פתטית, כי אני לא מרגיש פה שרבתי על שום דבר, כאילו אני מרגיש שנשארתי בדיוק כמו אביחי שלא אכפת לו מזה שמתקלחים יותר ממנו. אין לי את המקום הזה של אגו, שנגיד יחביאו לי משהו, או שיאכלו יותר ממני, או שהנה ישתו את היין האדום שאני שותה רק יין אדום ולא שותה יין לבן ויגמרו את הבקבוק, זה לא מעניין אותי בכלל. אין אצלי את זה, כאילו, אין אצלי את החזירות הזו, אין אצלי את המקום הזה, כי ידעתי שאני כזה. בסדר, בכל זאת אתה מתנהג פה כמו שיש מצב, בכל זאת אתה לוקח פה דברים אולי יותר מדי שבחוץ לא היית לוקח. אתה מבין? אבל לגבייך, כי כנראה אני מרגיש משהו. מה זה כנראה? זה שקר להגיד כנראה. אני גם מבין שגם לגבייך. אני סתם מתעצבן מזה שאת מתעצבנת לפעמים על שטויות שאני כאילו בא ומחבק אותך. אז אני מרגיש כאילו שזה סתם, את פשוט מרגישה שזה... שיכול להיות שעושה את זה ממקום נוח. אני לא אומר שאני מרגיש אלייך יותר ממה שאת מרגישה. זה בדיוק מה שאמרת לאורנה. זה מה שאמרתי, אבל. זה בדיוק זה מה לא, אני אוהב את מעיין יותר ממה שהיא אוהבת אותי. זה בדיוק מה שאמרת לה. כנראה שיותר קל לך, ולא אכפת לך מהמצב ומהסיטואציה ומהמקום ומה שקורה איתך בפנים. כן, אני יודע, אני מניח. בטוח, מה? תשמעי, אתה אמור להבין, לדעתי, כן, זו ההסתכלות שלי, שאתה נכנס לבית, שאתה יודע מה זה האח הגדול, ראית 7 עונות. סבבה? אתה יודע שכל הבית מצלמות. מה זה קשור? אז כל אחד יחליט איך לבטאות את הרגשות שלו. סבבה. חודש ראשון אני אבין אותך, שבועיים ראשונים אני אבין אותך, אחרי חודשיים כאילו אני מצפה ממך כבר, כאילו, להבין איפה אתה נמצא, כאילו. בסדר, אז קמנו עם זה שאנחנו אין לנו את אותם הדעות ואנחנו לא דומים. לא, אבל אז...
אז סתם, לך אני רוצה יותר, לשאול אותך, אז לך למה יותר, נכנסת? אז לך יותר, מה זה למה נכנסתי? סתם, אני זה, יודעת. מה זה קשור עכשיו אליי ואליך? מה זה קשור? אתה טוען שמבחינתך יישאר פה גם עוד חצי שנה. כאילו בגלל זה אתה מצליח כל כך להיפתח ולהרגיש והכל, וזה לא אכפת לך מכלום. שזה מקסים, סבבה. אני לא כזאת. גם אם אני אהיה פה עוד חצי שנה, לדוגמה. את לא יכולה לדעת איך תהיי פה עוד שבועיים חיים שלי. בסדר, ברור. אני לא יודעת מה יוצא ממני, מה יוצא ממני כל דקה. לא, אין ספק שאת הכי, כאילו, מחייכת בבוקר, משתוללת בערב. שאני חולה על זה, כן? זה לא... תבין, זה לא קשור בכלל אליך. זה כאילו, גם אם זה היה עכשיו בחוץ, זה היה בטוח לאט, ובקצב כזה, אתה יודע, של כאילו, הכי לאט, הכי לקחת את זה באיזי, בכיף, לא למהר. תשמעי, מה יש למהר? אין לנו פה לאן למהר באמת, ואנחנו גם שבועים אחד של השני, זה לא באמת... ברור. אנחנו בפאקינג בית סגור, עם סביבה כל הזמן, זה גם שאתה לא יכול להיות לבד עם הבן אדם, כאילו עכשיו זה השעה היחידה שאנחנו יכולים להיות לבד, אנחנו כאילו מבזבזים את השעות שינה שלנו, כי זה השעות היחידות שלנו לבד. וגם בלילה מסתבר שאת מדברת יותר טוב מביום. זה כאילו נתון מדויק חיים שלי. קיצר, אין מה לדבר על זה יותר מדי, עצבן אותי מה שאמרת לה, כי כאילו גם... אבל אל תחשבי שאני הולך וזה מצייר את זה. זה בדיוק מה שזה. אני מתייעץ עם האח, אני כאילו אומר לי מה אתה חווה כרגע. אז אני אומר לו, תשמע, כרגע חוויתי ככה, זה גורם לי לתהיות מסוימות, זה גורם לי למחשבות מסוימות, כמו שאת חווה. את פשוט אולי לא אומרת את זה, אבל את גם חווית את זה. עובדה שסיפרת לאורנה, עובדה שקמת יום שבת, כאילו, ביום שבת לפני שבוע, אני לא זוכר מתי זה, זה היה שבת הזו? לא, זה היה שבת שעברה, אני אפילו לא זוכר את זה. שפתאום קמת והתרחקת, כאילו, איזשהו יומיים כזה. נכון? זה היה קשור אליי? אני לא זוכרת כבר על מה אתה מדבר, אבל מה זה קשור עכשיו למה שאני אומרת עליך? באותו רגע יכלת לבוא להגיד לך, תשמע, ככה, ככה וככה, זה מרגיש לי דביק, זה מרגיש לי... כי זה אותו רגע. זה מה שאני חוויתי באותו יום שישי, זה מה שאני חוויתי באותו רגע, האח קרא לי. לא דיברתי איתו 3 שבועות, הוא שואל אותי מה כרגע קורה. זה הכל, זה מה שאני עונה, אני לא בא ואומר, וואלה, אני הולך לצייר את עצמי מסכן עכשיו, כאילו אני מאוהב במעיין, והיא לא באמת שמה עליי, כי אם היא לא הייתה שמה עליי, היא לא הייתה ישנה איתי, זה מטומטם להגיד את זה. אני מבינה, אני לא יכול באמת לצייר את זה, זה סתם את אוכלת סרט על זה, ואני יודע שעל זה ספציפית את אוכלת סרט. כאילו את יוצאת רעה. לא, כאילו אתה איזה מסכן, ואתה הכי לא. איזה מסכן, ואני למה באתי לצייר את עצמי מסכן. אתה אמרת עכשיו לאורנה. זה לא משנה, אבל אני לא מצייר את עצמי מסכן, אני אומר מה אני מרגיש. מסכן זה מישהו שהוא מסכן. שם היה מסכן היום.